שאלות, כיתה י"ב. איך העולם נברא? וכי אנחנו יודעים, זה סוד מעשה בראשית. מעשה בראשית, איך העולם נברא? מעשה מרכבה, איך השם מנהיג את העולם, רוכב על העולם. הוא בא למרכבה. מעשה מרכבה יותר עמוק ממעשה בראשית. אבל, כמו שאומר הרמב״ם בסוף פרק ד' הרביעי של הלכות יסודי התורה, אבל גם מעשה בראשית זה עמוק מאוד. איך השם ברא יש מאין? אנחנו לא יודעים לענות. אנחנו לא יודעים לדבר על דברים שאין לנו שום מושג. אין לנו מושג בעולם של בריאה יש מאין. אנחנו רק מכירים יש מי יש. כלומר, מבול עץ אני עושה כיסא. או לפעמים פחות מאפילו יש מי יש, אלא שכלול, סידור, צובעים את השולחן, משייפים אותו. אבל בריאה יש מאין, אנחנו לא יודעים. לא יודעים לדבר על דברים כאלה. גם לא יודעים לדבר על ריבונו של עולם, זה ודאי. אבל לא יודעים לדבר על המעבר מן העין אל היש. זה נס. זה נס כל הניסים. עד שאתה שואל שאלות על ניסים, קריאת ים סוף ועוד, תשאל איזו שאלה על הנס של בריאת העולם. אמנם, הרמב״ם מביא במורה נבוכים, שהפילוסוף אריסטו כופר בבריאת העולם. הרי הוא פילוסוף פיזיקאי גדול, גדול, חוקי הטבע יציבים, חוקי הטבע לא משתנים. אם הם משתנים זה כבר לא חוקי טבע, זה כבר לא חוקים. וכיוון שכן, החומר יש לו, תמיד היה. תמיד, תמיד, תמיד היה. אז אתה מוכן להסביר לי אם תמיד היה, איך הוא הופיע? הוא לא הופיע, הוא תמיד היה. כן, כן, כן. אבל כל דבר יש לו סיבה. הסיבתיות זה הלוז של כל המדע. אין דבר בלי סיבה. מה הסיבה של כל ההוויה? צריך למצוא סיבה למה העיפרון הקטן הזה נופל על הרצפה. כל דבר חומר צריך סיבה לכל היש. הוא אומר, הסיבה לכל היש זה האלוהים. התקדמנו. אז אתה מודה שהוא ברא? לא. הוא הסיבה, אבל הוא לא ברא. מה? כן, למשל. האש במטבח, בקיריים, זה הסיבה לאורז המבושל. אבל זה לא שהאש ברא את הבישול. אלא כמו חוק אחד בפיזיקה, שהוא סיבה לחוק השני. האל הוא סיבת העולם, העולם הוא מסובב מהאל. הבנתי מה שאתה אומר. כלומר, לא שהאל ברצונו החופשי החליט לברוא את העולם. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אלא העולם הוא נגרר מהאל בעל כוחו של האל. כן? זה הבנו. כופר. אפלטון כופר למחסה. כלומר לפי אריסטו, האל והעולם תמיד היו ביחד במקביל.
קו-אקזיסטנציאלי. אפלטון, החומר תמיד היה, והאל עיצב את החומר. הרמב"ן מביא דברים כאלה, החומר היולי, תוהו ובוהו. האל, התוהו ובוהו, תמיד היה, אומר אפלטון. והאל סידר את התוהו ובוהו כזה יפה. אבל זה לא נכון. האל גם ברא את התוהו ובוהו. בראשית ברא אלוקים זרע מארץ, כשהוא ברא, היה תוהו ובוהו. אפלטון לא יכול להיות שהחומר הופיע יש מאין. אבל הסידור, חוקי הטבע השם הטביע, זה גם אריסטו לא מסכים. טוב, נו, אומר הרמב״ם, זה כופר, מדרגות בכפירה. על אפיקור, אומר, אני בכלל לא רוצה לדבר. זה ביטול תורה גמור, הרי הוא לא מאמין באל. אבל אלה שניים מאמינים באל, אבל זה אל. אנמי כזה, לא שברצונו בורא עולמי. אלא כתוב בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אז מה הוא שואל שאלות, איך העולם נברא? אז בוא נשאל, ברא את השמיים ואת הארץ. איך הוא ברא את השמיים ואת הארץ? אנחנו לא יודעים. אבל דבר אחד יכולים לומר, לפי הקריאה הפשוטה של הפסוקים, הוא ברא פתאום, לא היה כלום, זה אומר אלוקים, בראשית ברא אלוקים את הארץ, טוק, שמיים וארץ. זה אומר אלוקים ליאור, הופ, ויאור. הכל היה פתאומי. אבל לפי חכמי הרזים זה לא כך. זה לאט לאט בהשתלשלות של עולמות, איתי מאוד. איתי לאו דווקא בזמן, כי הוא גם ברא את הזמן, אלא מדרגה אחר מדרגה אחר מדרגה, השתלשלות העולמות. ככה אומרים חכמי הרזים. זה קשה להבין, אומר הרב קוק, כי האדם ההמוני הוא בעד פתרונות צבנג וגמרנו. כל יום 400,000 אנשים שואלים אותי פתרונות פלא. מה הבעיה? הבן שלי הפסיק לשמור שבת, מה עושים? כאילו יש לי פתרון פלא. ותראה, החייל הזריה, שפטו אותו ככה, מה אתה מציע? כאילו יש לי איזה קסם כדי להציל אותו מבית הסוהר. וגם הכניסו בנות לצהל, תוציא. כן, אני רוצה. אסור, אני לא יכול להוציא. איך אני אגע בהם? ובממשלה יש אנשים, לא ירא שמיים. בוקר טוב. איך מסדרים? אני לא חושב שיש פתרונות פלא לכל דבר. אז כשהילד שלו היה קטן, היו לו פתרונות פלא. הילד שיחק עם המזלג, תפסיק לשחק, הוא ממשיך, פלח סירה, סתירה, הנה, הפסיק לשחק עם המזלג. אתה רואה שזה פועל פתרונות פלא. תהיה בריא, תהיה בריא. אז הקדוש ברוך הוא ברא את העולמות בהשתלשלות. רוחני מאוד מאוד מאוד, פחות רוחני, פחות רוחני, השתלשלות עולמות. למה הוא ברא ככה? כי הוא רצה לברוא ככה. אבל זה פותר לנו שאלות כבדות. איך השם הוא אחד, ומאחד יוצא הריבוי? מכירים את השאלה? ספר נצח ישראל בהתחלה. והשם הוא טוב, אז איך נוצר רע? אנשים רעים, יצר הרע. והשם הוא טוב. אז איך הוא ברא עולם שיש סבל, רע? זה נקרא רע מוסרי, זה נקרא רע עולמי. איך יש רע בעולם? וריבונו של עולם הוא רוחני. אז איך נברא
חומר גשמי. כיסאות, הרי תמיד הדומה יוצא מן הדומה. שאלות כבדות ששאלו חכמינו, ובאמת התשובה היא בסוד השתלשלות העולמית. דק, פחות דק, דק אל דק, הדניב דק, פחות דק, לאט לאט והדרגה. נעשה חומרי, נעשה ריבוי, נעשה רע, לאט לאט. זה פותר את השאלה הכבדה האחרת. איך מהאחד יוצא ריבוי וכן הלאה? כמובן, ריבונו של עולם יכול לעשות מה שהוא רוצה. מה אתה שואל איך מהאחד יוצא את הריבוי? אתה תגיד לו מה לעשות? אם הוא רוצה להוציא ריבוי, יוצא ריבוי. אם הוא רוצה להוציא רע, הוא עושה רע. מה אתה שואל שלו? בסדר, אני לא שואל מה זה שקושות. אני רוצה להבין לגבי העולמים שלנו. איך העולם נברא? נו, אז למה אתה אמרת שזה סוד? זה עדיין סוד. גם משתלשלות העולמים אני לא מבין. אבל לפני הכל, לא היה עולם. וריבונו של עולם החליט שיהיה עולם. למה הוא החליט אז ולא קודם? כי הוא גם ברא את הזמן. הזמן זה בריאה אלוקית. אבל זה מופשט הזמן. נכון, ידוע שזה מופשט. גם קשה להגדיר. פעם שאלו פילוסוף אחד, מה זה זמן? אני יודע מה זה זמן, עד שמבקשים ממני להגדיר. אני יודע מה זה זמן. אתה לא יודע להגדיר זמן. זמן זה כזה לוקש מגומי שמותחים, בתיאבון. קיצור, יודעים להסביר את הרמב"ם, מורה נבוכים בשם אריסטו, הזמן הפיזיקלי, זה אני יודע להגדיר. זה קשור לתנועה. תנועה, מרחק, שווה, מכפלת הזמן והמהירות. נכון? אתה נוסע 20 קמ"ש, ונסעת שעה, 20 קילומטר. אם כן, הזמן זה המנה של המרחק, חלקי המהירות. אבל זה הזמן הפיזיקלי. זה לא הזמן, זה איך מודדים זמן. אבל מה זה זמן? מרחב, אני יודע לומר, אני מרחב, זה גובה, רוחב. אבל מה זה זמן? לא יודע. קשה מאוד להגדיר. לפחות אריסטו אמר איך מודדים. אבל לא מדי, יש הזמן הפסיכולוגי. זה ידוע. אני נמצא עם אדם משעמם. הזמן מסטיק, זה ייגמר כבר. אם אדם מעניין, כבר עברו 4 שעות. זה אני יודע. אבל זה משהו אחר. זה התחושה הסובייקטיבית של האדם לגבי הזמן. זה עובר מהר, עובר לאט, וכו' וכו'. אבל מה המהות של הזמן? לא יודע, זה קשה להגדיר. אבל בשביל כולנו חיים בזמן. ילד קטן בכלל לא יודע מה זה זמן. לפי הפסיכולוגיה ההתפתחותית של פיאז'ה, בגיל מסוים הוא קולט מה זה זמן. לפני זה אין לו זמן. יש לו רגעים. יש לו רגע שהוא אכל, רגע שהוא שתה. רגע שצעקו, רגע שחייכו. רגע, רגע, רגע. עיין רשב"ם. וערב, ויהי בוקר, יום אחד. למה? ערב ובוקר זה יום אחד? היה צריך להיות כתוב, ויהי לילה, ויהי יום, יממה אחת. רבי אברהם בן עזרא אומר, מה אתה מסביר? אם ויהי ערב ויהי בוקר זה יום אחד, אז גם שבת, ערב ובוקר זה יום אחד. יוצא שמלבד הערב והבוקר מותר לחלל שבת. כמובן זה לא מה שהרשב"ם חושב. אבל כמה אפשר להסביר? רבי אברהם בן עזרא לא למד רשב"ם, אלא בחלום.
השבת התגלה לו בחלום ונתן לו איגרת. לא, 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 לא. בחלום הוא קיבל איגרת מהשבת אחרי שהוא יצא קושיות על הרשב"ם. איגרת השבת שקיבל רבי אברהם אבן עזרא. זה מודפס בהרבה ספרים. שהשבת אומרת לו, שכוייך, תודה רבה, שהצלת אותי עם הפירוש שלך, וכו' וכו'. מעניין, חושבים רבי אברהם אבן עזרא כזה, רציונליסט, וזה וזה, אבל החסידים מאוד מאוד אהבו את רבי אברהם אבן עזרא. והנה, הנה, השבת כתבה לו מכתב מרבי אברהם אבן עזרא. על כל פנים, הרשב"ם הוא כזה פשט, ערב בוקר, זה שבת. ומה עם המרווח? אז זה זמן של רגעים. זה יותר קל להבין. הרגע הזה, הרגע הזה. אבל מה זה? זמן. הכל פעמים, ריבונו של עולם ברא את הזמן. לפני שהוא ברא את הזמן, לא היה זמן. לפני שהוא ברא את הזמן, לא היה מילה לפני. אז כבר אי אפשר לדבר. דיברה תורה, כי יש לו בני אדם. אי אפשר לדבר, מה זה פה? סתימת פיות, זה במדינה. אז אנחנו לא יודעים. איך השם ברא את העולם. אבל כמובן, אם אדם הוא רציונליסט, השם לא ברא את העולם, אז איך הוא בא? וזה, ההסברים של אריסטו ואפלטון, שמביא הרמב"ם במורה נבוכים, הם יותר צולעים מאשר לומר השם ברא את העולם. אנחנו לא צריכים הסברים, אנחנו מאמינים. אבל הוא אומר, נכון? מבחינה רציונלית, מדעית, הגיונית, זה קשה להסביר, זה קשה להסביר. מה שהם אומרים, יותר קשה להסביר ממה שאנחנו אומרים. אני מסכים שיש קושיות. לא יודע אם יש קושיות, נו מה? אנחנו מבינים את הכל, מה שרבנו שלנו עושה. אז יש קושיות. אבל שם זה מוקשה סביב סביב. לכן, אנחנו לא יודעים. אנחנו יודעים דבר נוסף. כלומר, לפי אריסטו, העולם וריבונו של עולם, הם לוקדים זה בזה באורח בלתי רצוני. זה לא שהשם רצה לברוא עולם. אין לו בחירה חופשית בזה. העולם יוצא ממנו. אבל אנחנו אומרים שלא רק השם ברא את העולם והלך והעולם קיים. כמו נגר, עשה שולחן, הלך. אלא ריבונו של עולם מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. בורא ובורא ובורא ובורא. המחדש בטובו. ואתה מחיה את כולם. כל רגע ורגע הוא מחיה את העולם. ספר נפש החיים, שער שלישי, כולו מוקדש לזה. מבוסס על הרמב״ם. הלכות יסודי התורה, פרק א', הלך א', שהקדוש ברוך הוא ממציא את כל הנמצאים, ממציא וממציא וממציא, וכל הנמצאים אינם נמצאים אלא מלמיטת המצאו, ואם יעלה על דעתך שהוא לא ממציא את הכל, הכל היה נעלם, הכל היה חוזר לתוהו ובוהו. גם שער הייחוד והאמונה של בעל התניא, שבנוי על הבעל שם טוב, שבנוי על רבי סעדיה גאון, שאומר אותו דבר במילים אחרות. אבל זה לא רק שהוא ברא, הוא בורא, בורא ובורא ובורא. ואם שנייה אחת הוא לא יברא, יחזור לתוהו ובוהו. אם שנייה אחת הוא יפסיק את החיות מהאדם הזה, האדם הזה יבש. כמו שקרה לירבעם בן נבט, שהושיט ידו אל המזבח, אמר לו הכהן אל תעשה את זה, עשה, ותיבש ידו. ריבונו של עולם סילק את הכוח החיים שבידו. ותיבש שם. יכול להיות ותיבש כל האדם. יכול להיות ותיבש כל ההוויה. זה פלא גדול. אומר רבי משה קורדוברו בספר תומר דבורה, פרק א', שהקדוש ברוך הוא מחיה את כל הנמצאים, והנמצאים משתמשים
בחיות הזאת לחרף ולגדף. הוא מחרף ומגדף, עושה עבירות, ובאותו הזמן ריבונו של עולם נותן לו חיים. כאילו האבא נותן לבן שלו קו טלפון, והבן מקלל אותו כל הזמן. והמלאכים אומרים לקדוש ברוך הוא, הוא מביא ספר נסתרות קדמון, המלאכים אומרים לקדוש ברוך הוא, אתה אל עלוב, אתה נעלב, אתה סופי גלבונות. כן, כן, הקדוש ברוך הוא סופי גלבונות. סופי גלבונות, הוא ממשיך לקיים אלה שמעליבים אותו, ונותן להם כוח להעליב אותו. כי אם אדם לא יהיה לו כוח למרוד, הוא לא יכול למרוד. זה לא יאמן. איך הקדוש ברוך הוא כזה? אבל ספר תומר דבורה זה ספר מוסר. הוא אומר, ככה צריך לנהוג האדם. שגם הוא עושה חסד לאנשים, לא להפסיק לעשות להם חסד, גם אם משתמשים בחסד הזה כדי לפגוע בו. השתכננו. זה לא בדיוק ספר מוסר בשבילנו. המדרגה הזאת. המדרגה העליונה. יש גם ספרי מוסר עם מדרגות עליונות. יש שנהגו לקרוא, זאת אומרת, תומר דבורה, בסרט ימי תשובה. בסרט ימי תשובה. זה בסדר. אז הקדוש ברוך הוא כל הזמן בורא. Continuated creation. בריאה מתמדת. יש מאין. הוא מחזיק כל רגע את כל ההוויה מעל התוהו. ואם הוא עוזב רגע, הכל חוזר לאפס ותוהו ונעלם. הקדמונים היה להם משל לזביר הזה. אני חולם, חולם כל מיני דברים, עצים, חתולים, אנשים. מלא עולם עשיר מאוד. אני מפסיק לחלום, כל זה נגוז ונעלם. משל מודרני, מקרינה. על הקיר יש סרט, מעניין כל מיני דברים, מתג, טוק. הכל נחבא, הכל נעלם. ככה זה כל ההוויה. אז כמובן, יש עוד שאלות, אז יש איך יש לאדם בחירה חופשית? איך הקדוש ברוך הוא? נו, זה דיברנו קודם. איך מן הטוב, יוצא הרע, וכן הלאה. ודאי. הקדוש ברוך הוא מקיים על הקיר סרט, אתה חי בסרט. בסרט, ובסרט אפשר למרוד נגד האדם שמסובב את הסרט. זה, בסרט הזה לא יהיה. סרט אחר יום. אז כיוון שזה רעיון עמוק ומסובך, אז ריבונו של עולם סידר משהו כדי שנזכור את זה פעם בשבוע, שבת, זכור את יום השבת, כי ששת ימים עשה, כל שבת לזכור בריאת העולם. שזה יסוד הכל, ובשביל זה צריך שבת. יש עוד. ככה מסביר הרמב״ם גם, מורה נבוכים. זה דבר, זה כל הכל עומד על זה, שבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. טוב, שבת שלום.